היום אני רוצה לדבר על אביזרי נעילה ותיוג, ולתת גם מספר דוגמאות. אז יש לי פה מספר אביזרי נעילה ומנעול ושלט. אז רגע לפני שאני מסביר ומדגים, אל תשכחו לשים עוקב, להמשיך לעקוב לעוד תוכן מעניין ומסקרן בתחום החשמל. אז הדוגמה הראשונה זה אביזר נעילה יהודי של ABB. הוא נסגר בשיטה הזו, לא ניתן להרים, ויש פה אפשרות עם סוג של מנעול קטן או אזיקון. הדוגמה השנייה, אביזר נעילה יהודי של חברת שניידר אלקטריק. לא ניתן להרים, וגם פה יש אפשרות לשים מנעול. אני באופן אישי פחות אוהב להשתמש באביזרים היהודיים של כל חברה וחברה, אלא באביזרים אוניברסליים כאלה. מעניין אתכם לראות איך משתמשים באביזרי הנעילה האלה, האוניברסליים שמתאימים לכל סוגי המאזים? אם כן, אז תמשיכו לעקוב לחלק ב' שיעלה בהמשך.